וידאו שאני אזכור, זה אלבר טאובי, הנכד של לטיפה בלילה, נכד, נכון? נכד של לטיפה בלילה, שהיא אחות של ז'אק בלילה, אנחנו נראה את זה בהמשך בתמונות. בתמונות במצגת... היה לך הרבה... סליחה, היא אחות של ז'וזף... רגע, היא אחות של ז'וזף או הבת של ז'וזף? הבת של ז'וזף. מה אתה אומר? אז יש לי... יוסף, קוראים לו יוסף עליי. אפשר לראות באי הכלב. רות! טוב, אני לא זוכר. אנחנו בני דודים. רגע, הנה, רשל שמס הייתה שכנה. רוזט שמס. רוזט שמס. ابن عمه لبابا. אבל انت كان عندك اخت اسمها رشيل بلايلة. רציתי לראות לסביבי שאני אראה גם את עצמי. לא, בינתיים אפשר לסגור. שמי אייזיק בלילה, mon nom est Isaac Balayla. Je parlerai en hébreu. Peut-être quelquefois ici quelqu'un veut traduire en français. C'est bien, mais je parlerai en hébreu. regarde sur le là, il me dit qu'il garde la voiture. Il va pas me voir. צהריים טובים, מה שאני אדבר כאן, אני אעשה איזושהי הרצאה קצרה שהיא בנויה משני חלקים. בחלק אחד קצת סיפור שקשור אליי לגבי עזיבת לבנון את ביירות ב-68, עלייה לישראל וחזרה לביירות בשנת 82 בתור חייל של הצבא, שגם הגעתי לוואדי אבו ג'מיל, לבית כנסת מגן אברהם ולרחובות שמה. בחלק השני של ההרצאה אנחנו נראה תמונות מהווי החיים בביירות, כולל תמונות מבתי ספר, כולל עם שמות של חלק מהאנשים, מה שהצלחנו לזהות, וחלק מהשמות האלה זה יכול להיות אתם, זה יכול להיות הורים שלכם וקרובים שלכם. אני מקווה שנסתדר פה עם המכשיר. טוב, אני קודם כל אפתח באיזשהו רקע מאוד מאוד בסיסי על האזור של ביירות וואדי אבו ג'מיל, שנראה פחות או יותר איפה גרנו, פחות או יותר בצפון ביירות. זה המוסדות היהודים עם בית הקברות היהודי בכיכר סודקו. פה הוספתי עוד פעם, אנחנו קצרים בזמן, אז לא יהיה לנו זמן לעבור על זה, אבל פחות או יותר את האזור של ואדי אבו ג'מיל עם שמות הרחובות שהיו שם באזור, ריו קנדי, רו קלמנסו ורחובות אחרים, המיקום של הבית כנסת ובית ספר תלמוד תורה לידו וכך הלאה. אני מצטער שאני אעבור מאוד מהר על השקפים כי יש בערך 100 ואין לנו זמן. טוב, אז כמו שאמרתי, אני מתחיל עם הסיפור שלי. אז פתחתי בחתונה של ההורים שלי, דודי בלילה ופרטוני הקשוטי בבית כנסת מגן אברהם. אני על התמונות האלה אעבור במהירות. פה בצד שמאל זו תמונה שלי ושל אחותי טינה שנמצאת פה כשהיינו בני שנה בפחות. ההזמנה של הברית שלי שהייתה באולם ספרא בביירות. זאת תמונה שיש פה, אני חושב, הרבה שמות שקשורים פה לחלק מהאנשים. זה בחתונה של סוזרט ואדוארד רובן, ברטה זטונה, הדודה של אלי זטונה שמרצה פה אחריי. יש פה את משפחת מטה, שרובם גרים במקסיקו, יש גם באיטליה.
משפחות דרוויש, פרדוסי ידיד וכך הלאה. שוב, אני מתאר לעצמי שכל אחד או חלק מכם מכירים חלק מהאנשים פה כקרובים או קרובים רחוקים. אנחנו, אולי אני אחזור לתמונה ההיא בינתיים. אני גדלתי בביירות עד גיל 8, למדתי בתלמוד תורה מאחורי בית כנסת מגן אברהם. מאוד אהבתי את ההוואי של הוואדי, את החיים הטובים שם, לא סתם זה היה נקרא גן עדן. ובסופו של דבר בגלל מלחמת ששת הימים, כמו שרובכם היה צריך לעזוב, פחות או יותר בין שנים 67 ל-70, 71, עזבו רוב היהודים וגם אנחנו, והגענו לישראל. זאת בעצם התמונה הראשונה בישראל במרץ 68, זו התמונה האחרונה בביירות. ובסך הכל החיים שלנו פה איכשהו התאקלמנו וגדלנו פה. סבתא שלי וסבא שלי הגיעו יותר מאוחר לרחוב ליבורנו, שחלקכם מכירים אותו ברמת הנשיא, ורשל וזקי בלילה. אני אשאר רגע פה. בשנת 79 התגייסתי לצבא, בהתחלה הייתי בחיל הים, אבל אני מאוד רציתי לחזור לביירות. ומה שאני אספר בו זה את הסיפור של מלחמת לבנון בהקשר ליהדות לבנון וביירות. אני צריך להתרגל לכיוונים. בכל אופן, התגייסתי לחיל מודיעין אחרי שהייתי בחיל הים, ואני הגעתי למה שנקרא גזרת לבנון. בגזרת לבנון באותה תקופה היינו נכנסים הרבה מאוד לחלק הדרומי של לבנון, לאזורים כמו בין ג'בל, מי שמכיר, במר ג'יון, בגלל ששם שלטו הכוחות של מייג'ור חדד, מי שזוכר, הנוצרי, והיינו שם המון פעמים. בשבילי זה היה התרגשות גדולה, כל כניסה לבנון, הייתה הרגשה שאני חוזר למולדת. אני כל פעם עושה הפוך. ביוני 82, אני רק אגיד בהערה, אני הייתי בחיל מודיעין ואני ידעתי היטב את מה שהולך לקרות במלחמה שהייתה צריכה להיות, ואכן הגיע ביוני 82, ועוד לפני שהמלחמה התחילה ידעתי שבסופו של דבר היעד זה להגיע לביירות, ובשבילי זה היה שמחה גדולה, למרות שזאת הייתה מלחמה, שמחה גדולה להיות שותף, כי היה לי באיזשהו מקום רצון לחזור לביירות. אנחנו נכנסנו ללבנון בגזרה המערבית. אני לא אפרט פה על עניין של מלחמת לבנון, אולי רק באיזה מילה וחצי. בהתחלה קיבלו אותנו מאוד יפה, זרקו עלינו אורז וסוכריות, מאוד שמחו שהצבא הישראלי נכנס, חשבו שאנחנו מצילים את לבנון, היה איזו תחושה כזאת. אבל היה גם מקרים, למשל בבית חולים בסיידה, בצידון, שהיינו, מצאנו כמויות נשק שאי אפשר לתאר. במילים אחרות, מעבר לזה שבשבילי זה היה טיול, זה גם היה טיול מאוד מסוכן. בהמשך המלחמה, אנחנו, שוב, אני הייתי יחסית הרבה זמן בצידון, וכשלפני זה, יותר דרום, היינו גם בעיר צור. מילה אחת על נבטיה שקשורה לסיפור. היה לנו בסיס של חיל מודיעין בתוך נבטיה. נבטיה זה עיירה בדרום לבנון למי שלא מכיר, ובמחנה הזה בנבטיה הגיע אלינו יום אחד מילואימניק. אגב, כולם מבינים? כן. אוקיי. לא צריך לתרגם. אוקיי. הגיע לנו איש מילואים בשם שמעון. באותו זמן לא ידעתי עליו שום דבר. הוא היה קצין מילואים שדיבר ערבית רהוטה, והוא היה חוקר שבויים. את השבויים שהיינו תופסים, הוא היה חוקר אותם. נזכור את השם הזה כי בהמשך ההרצאה אני חוזר לאיש המיוחד הזה. איך קוראים לו? שמעון חנן. מכיר? הוא פה, לא? מה? אנחנו שם הוא פה. לא, הוא לא פה. דיברתי איתו אתמול, הוא לא יכל להגיע. שלשום. בכל אופן, בשבילי המלחמה הייתה סוג של טיול, והייתה לי הזדמנות להיות כמעט בכל מקום שאפשר היה להגיע אליו. מאוד נהניתי להסתובב בחמדון, חיפשתי את הבית שהיה בית שבקיץ היינו מגיעים אליו, אני זוכר, ברטה זיתונה ופרדוסי ידיד וסבתא שלי רשן בלילה ועוד כמה, היינו מגיעים בקיץ לבית הקיץ,
חיפשתי אותו, אני לא כל כך מצאתי אותו, אבל אני ראיתי הרבה מראות באזור בחמדון שזכרתי מילדות. נקצר קצת, אני עובר הלאה. עוד נקודה אחת, כמו בתמונה למעלה, היו הרבה תושבים של לבנון שהם ברחו צפונה תוך כדי המלחמה, ואפשר לראות במלחמה המון רכבים שנוסעים במנוסה. כל פעם שהמלחמה מתקדמת הם נוסעים יותר ויותר צפונה. סליחה, זה הלך אחורה. רגע, זה הולך ככה. בהמשך המלחמה, אחרי שהיינו בצידון, ובצידון יחסית היו קרבות מאוד קשים, זכיתי והגעתי לביירות, לחלק המזרחי של ביירות. בשלב הזה עדיין לא לוואדי אבו ג'מיל. גם בביירות היה אותו דבר, הייתה מנוסה והרבה רכבים פשוט נסעו לכיוון ג'בל וג'וניה, זאת אומרת פשוט ברחו צפונה ברגע שהצבא הגיע. היו גם מראות לא קלים של מבנים הרוסים, כמו שאתם יכולים לראות פה. היו מחסומים של כל מיני כוחות, מי כן יכול לעבור, מי לא יכול לעבור, ככה פחות או יותר זה היה נראה. בסופו של דבר, מכיוון שבדרך כלל חיל מודיעין אוהב להגיע למקומות הגבוהים כדי לעשות שם תצפיות, אנחנו הגענו לנמל ביירות, ובנמל ביירות, אני לא זכרתי את זה מהילדות, יש פה בניין שנקרא בניין סילו, איפה שמאחסנים קמח. אז אנחנו היינו בקומה העליונה של הבניין הזה ועשינו תצפיות על מערב ביירות. לא הצלחתי ממש אז לראות עדיין את ואדי אבו ג'מיל, אבל כל הזמן חיפשתי איך להגיע לשם ולראות. היה לנו שיתוף פעולה מצוין עם הנוצרים בביירות, ואפילו לקחו אותנו לטיולים בתוך ביירות באזורים שהיה מותר להסתובב, ונסעתי גם לג'וניה, לאזור של הקזינו שהיה סגור, הטיילת של קורניש, מי שזוכר אותה. בקיצור, בשבילי מלחמת לבנון היה בתקופה הזאת איזשהו סוג של חוויה נפלאה. עוד משהו לעניין בניין הסילו, ואני חוזר לשמעון חנן. בבניין הסילו הייתה החלטה שאנחנו מתחילים לחפש את היהודים שנשארו בביירות, כדי או להביא אותם לארץ או לראות אם הם צריכים איזשהו סיוע. זאת אומרת, אם אנחנו כבר בביירות, אז בואו נראה מה אפשר לעשות. והיה שם איזו יחידה בתוך חיל המודיעין שזה היה התפקיד שלה, לאתר אותם, ואז אני ישבתי איתם ונתתי את השמות של המשפחות שאני מכיר, ובין השאר, אחד השמות שנתתי היה אקשוטי. אקשוטי זה הצד של אמא שלי. וכשנתתי את השם הזה, אני ראיתי שהקצין שרשם את השמות אומר, אני כבר קיבלתי ממישהו את השם הזה. זאת אומרת, מישהו כבר חיפש לפניך. ואז התחלתי לבדוק מי זה חיפש את זה, ואז אמרו לי, אותו שמעון חנן שהזכרתי אותו קודם. אני אספר את זה מאוד בקצרה. לימים נודע לי שזה אחד מהבני דודים האבודים שלי. אני אז לא ידעתי שהוא בן דוד שלי, ואז פתאום גיליתי שיש לי בארץ בני דודים, דברים שאני בכלל לא ידעתי בעצם התגלו תוך כדי המלחמה. אז זה סיפור אחד שהיה מעניין פה. הגענו בסביבות ספטמבר לאזור של ואדי אבו ג'מיל, אחרי שנרצח בשיר ג'ומייל, מי שזוכר, אז הצבא הישראלי נכנס לתוך ביירות, והכל היה נראה לי קצת שונה. אני כילד זכרתי את הכל מאוד מאוד גדול, פתאום אני רואה שהכל מאוד מאוד קטן יחסית למה שזכרתי. אז קצת תמונות, אלה תמונות היסטוריות, זה לא מעכשיו, זה משנת 26 למשל, של מגן אברהם. זה חלק מהמייסדים של בית הכנסת, כולל ז'וזף בלילה. מישהו פה בקהל אמר לי שהם קרוב שלו, משפחת טאובי, שהיה מבוני בית הכנסת, זה דוד של אבא שלי. משפחת אנזרות, היום בקנדה עד כמה שאני יודע, ומשפחת פרחי שחלקם בניו יורק. אלה היו חלק מהמייסדים של מגן אברהם.
קצת תמונות, אני אעבור על זה קצת מהר, של הבית כנסת, ואני חוזר לסיפור שלנו. כאמור, אחרי הרצח של בשיר ג'ומאייל, שהספיק להיות נשיא רק איזה 3 שבועות, נכנס, בשבילי זאת הייתה הזדמנות להיכנס למערב ביירות, כולל לוואדי אבו ג'מיל. אנחנו בעצם הגענו לוואדי, עד כמה שאני זוכר ויודע, כנראה משפחת ג'מוס היו הראשונים שבעצם בירכו אותנו בתוך הוואדי. בעצם הרבה מאוד בזכות איציק מרדכי, שלימים גם היה שר הביטחון של מדינת ישראל, שהוא יזם את כל הפעילות של להוציא משם יהודים ולעזור להם. אנחנו ריכזנו את היהודים שרצו בתוך בית הכנסת. בית הכנסת אז היה נראה כמו פה בתמונה, הוא היה הרוס מכיוון שהוא חטף הפגזה, ואז נכנסנו להתפלל בתוך בית הכנסת. ככה פחות או יותר זה היה נראה מבפנים, הבית כנסת היה הרוס בפנים. נכנסנו להתפלל, בסוף התפילה אני אמרתי שם לאנשים שלא הכירו אותי כמובן, אני אמרתי Je suis Isaac בלילה, Je suis le fils de דודי בלילה, פורטוני הקשוטי וכל הזה, ואז פתאום כולם מתנפלו עליי כי הם זכרו אותי כילד בן 8. הייתה אישה אחת שאמרה שאפילו היא טיפלה בי כשהייתי ילד, אני כמובן לא זכרתי אותם, אבל האנשים שם בבית הכנסת כולם זיהו אותי כילד בן 8, ופתאום הם רואים אותי כחייל של האויב. אחר כך בגלל האירועים שהיו בסברה ושתילה אנחנו נאלצנו לעזוב. אני יכול פה לספר עוד הרבה, אבל בגלל שהזמן קצר אני אעבור ברשותכם לחלק ההמשך. בין השאר אנחנו בזכות המלחמה איתרתי גם את דודה שלי, אולגה ג'בריה, איתרנו אותה בריברדן בביירות והבאנו אותה לישראל. היא באה לארץ לביקור של בערך 3 שבועות, פגשה את האחים שלה שהיא לא פגשה הרבה שנים, ומרצונה חזרה לביירות, היא לא רצתה לעלות. אז זו תמונה היסטורית. בזכות המלחמה היא בעצם באה לבקר את המשפחה בארץ. עכשיו כמה תמונות, אני אעשה את זה כמה שיותר מהר כי הזמן שלנו קצר. מילה וחצי על השיפוץ של בית הכנסת מגן אברהם שהיה כאמור הרוס לגמרי. זה תמונות ב-2008 כבר. בסופו של דבר הוא שופץ בצורה מאוד מרשימה ב-2010, ככה פחות או יותר זה נראה עכשיו. בית כנסת תלמוד תורה שהיה פה מאחורה, הרסו אותו, וגם פה מי שזוכר היה פה המכבי. אני רץ הלאה, פשוט אנחנו קצת בלחץ של זמן, אני עובר לחלק השני. בחלק השני נראה במהירות תמונות היסטוריות שאספתי מחלק מכם כאן. הוספתי את השמות של מי שידע לתת לי שמות ואנחנו נראה את זה. אז שוב, על חלק מהתמונות אני אעבור במהירות, חלקן מאוד מאוד ישנות, זה פחות או יותר תחילת שנות ה-60. אתם יכולים לראות פה את השמות משפחה ואת השמות שכתובים, ואולי חלק מהם זה קרובים שלכם, אני לא יודע. כאן זה גם אבא שלי שאימן את הכדורסל. יש עוד כאלה, עוד פעם, זה גם כן במכבי ביירות. זה תמונות, יש כמה תמונות שקיבלתי מהנרי מוסא אלמן שהיום גר בברזיל. כן, עכשיו הנרי אלמן מופיע פה בדי הרבה תמונות, הוא עזר לי, הרבה מהתמונות הוא עזר לסייע. חלק מהתמונות אולי אחרי ההרצאה אתם תתקנו איפה יש טעויות אם מי שרוצה, כי בטוח שיש פה טעויות. זה עוד תמונות מהסוג הזה. דוד בלסיאנו, אם אני לא טועה, הוא נרצח במקסיקו לפני כמה שנים טובות. בברזיל? סורי, בברזיל. ועוד כל מיני שמות, עוד פעם, נתנו לי את השמות, אני לא יודע בדיוק מי זה הם. אז אם מישהו יודע, אפשר אחר כך לתקן. מה קרה? סליחה. אתה יכול להחזיר? רגע. הנה, סליחה, הכל בסדר. שוב, עוד כל מיני תמונות שאת רוב האנשים אני לא מכיר פה. אם מישהו מזהה, אז... אני מזהה. שוב? אוקיי. אז אני קצת אקצר בתמונות. יש לנו פה עוד פעם הרבה מאוד שמות של הרבה מאוד תמונות שקיבלתי משפחת ברזיליה. אני יודע שחלק מהם נמצאים פה. לפחות אחד.
שוב, אני רץ קצת קדימה, קצת על חיי תרבות. עוד פעם משפחת דרזיה, מופיעים שם בצד שמאל, משפחת מן, אלברט שמס, אני ראיתי שגם פה יש שמס בקהל. אני רץ קדימה כי הזמן קצר. זו תמונות שקיבלתי מסלומון סעד, דוקטור סלומון סעד, אני לא יודע אם הוא פה, ולא פה. קצת מהמנהיגים של לבנון. מכירים? זו תמונה משנת 32 שרואים בה הרבה מאוד משפחות. זו תמונה מספר שיצא בברזיל, משפחות בלילה, טאובי, זייתונה, דישי וסיטון, כולם פה בתמונות האלה. עם המספור כתוב למעלה מי זה כל אחד. תמונה ממש היסטורית. פשוט בגלל חוסר זמן אני רץ קדימה. אין עוד הרבה. אני רץ, כל מיני מוסדות בלבנון, אני רץ עליהם במהירות, תמונות מתוך ביירות, אני רץ על זה, אליאנס, ריל קנדי, בית הקברות בסודקו, פה זה אולי קצת, בזה אני כן אתעכב איזה דקה. יש פה תמונות מתוך בית ספר תלמוד תורה, אתם לא מזהים כרגע, אבל הנה עכשיו אתם תזהו. יש פה את השמות, משה קריו שנמצא פה כאן בתמונה, ועוד פעם כל אחד יכול לראות פה כל מיני תמונות. יש פה מישהו בקהל, קלמון לוי. כתבתי הפוך, כתבתי לוי קלמון, זה קלמון לוי, אוקיי. עוד צילום של כיתה, פחות או יותר בשנת 65. שוב, אני אעזור לכם בזיהוי. כאן כבר מופיע הזיהוי המלא של מה שהצלחנו לזהות. אגב, תודה למשה קריו שעזר לי בזיהוי ולאליעזר קריו. ואני רץ בשמה. איפה? אני לא רואה. ששון? זה אתה. אוקיי, אחר כך תגיד לי שם פרטי, אני אוסיף. שוב, זה תמונות היסטוריות ממש לדעתי. משפחת דישי, משפחת צרור, יש פה הרבה מאוד יהודים. אלה תמונות כבר שפחות ידעתי את הזיהוי, אני רץ מהר, אני מסיים כבר. אז לכן כתבתי את מה שאמרו לי. שוב, גם פה, אני רשמתי את השמות למטה, אני לא בטוח ששייכתי נכון, אז כל אחד צריך לדעת איפה הוא נמצא, אם הוא נמצא. אם אחר כך מישהו יעזור לזהות ויהיה אפשר לרשום, אני אתקן את המצגת. אוקיי, יש פה איך? טונה או טונה? טונה ברכה שנמצאת פה בקהל, נמצאת פה גם בתמונות. אני ממשיך הלאה כי אנחנו קצת בלחץ זמן. כן? טינה זה מצלם? אוקיי, זה אחר כך, פשוט צריך להמשיך. נגידו שאין לנו זמן. אנחנו נראה את זה אחר כך, אנחנו פשוט קצת קצרים בזמן, אז אחר כך נראה את זה עוד פעם. נמשיך הלאה עוד פעם, עוד כל מיני יהודים מביירות. עוד פעם מוסא אלמן עם אבא שלי זה תמונות של אנשים שאני לא מכיר, גם כן מהנרי אלמן. אני רץ קדימה. פשוט אין לנו זמן. משפחת סעדיה. שוב, סליחה שאני רץ מהר, אנחנו עברנו את הזמן. סוזט בלילה, אסתר, משפחת בודק. זה באזור של צומת בבי דריס, מי שזוכר, בביירות. זה במכבי. זה
כל מיני ספורטאים של מכבי ביירות בכניסה של מגן אברהם. אני לא מזהה, אם מישהו יוכל לזהות אני אוסיף אחר כך. משפחת ידיד, זו תמונה ממשפחת שלחון עם רנמן וכך הלאה. אני רץ קדימה כי פשוט אנחנו בלחץ זמן. שוב משפחת חנן, בלסיאנו, משפחת קישק. אני רץ קדימה. שוב, אני רץ משפחת זייתונה, ניסים זייתונה, אדון חרון. אני מסיים, זהו. בכל זאת יש גם בארץ, פה ושם מפגשים. היה מפגש עם משפחת כהן באזור חיפה לפני מספר שנים. היה גם כנס שארגן אליעזר קריו ומשה זעפרני ואחרים לפני מספר שנים. חבל שאין עוד כנסים כאלה. זה תמונות של כל מיני אנשים שקשורים ליהדות לבנון. שלמה טרב למשל, זה הנכד של סלים טרב שבית ספר תלמוד תורה בביירות על שמו. מי שמכיר את ענן פרחי, יש לו את האתר הגדול של יהודי לבנון וסוריה ומצרים, המזרח התיכון. רנה מן, שכבר חגיגה יום הולדת 98 במונטריאול. שוב, סדרה של תמונות. והדבר האחרון, אנחנו החמצנו רק לפני שבועיים, הסתיימה תערוכה של בית כנסת מגן אברהם בתל אביב. גם באותה תערוכה היה לי איזשהו חלק מסוים, פשוט מפאת חוסר זמן אין לנו זמן לזה, אבל מה שעשו, עשו איזה מעין שחזור ויזואלי של בית הכנסת, וזה תמונות מתוך התערוכה שהייתה. وصلتينا النص البيت وقطعت الحد فينا ويلي يا ويلي لو دخل عيونك حكينا لولا عيونك ما جينا دخل عيونك حكينا لولا عيونك ما جينا وصلتينا النص البيت وقطعت الحد فينا לא לצלם. לא שמענו את השם הקשוטי בלבנון. הקשוטי הייתה מורה. לא היו הרבה הקשוטי בלבנון. לא, פורטינה הקשוטי שלנו, זוכרת הייתה נסועה בלילה. כן. אז האמא שלי, כן. אמא שלי. הייתה יפה, אישה יפה. כן, נפטרה לפני 5-6 שנים. אני ב-82 הייתי בפחמדון עוד. כן? כחייל? לא. אז מה? כשצה"ל נכנס לפעמים... אתה גרת שם? מה אתה אומר? אז מתי עליתם? אריאל שרון, אני עליתי ב-86. וואה. האחרונים.
איך היו החיים עד 86? קשים? היינו כמו עכברים, לפי המלחמה. רצים. או בין חמדון לביירות. אז למה לא עזבתם קודם? כל המשפחה שלי הייתה פה, אבל אנחנו חיכינו לשלום. אנחנו עוד מחכים לשלום. לא יבוא. משפחה? הייתי מעלמתי, לא, זה מורה שלי. תקשיב, פורטוניה אקשוטי, כן. היה לכם אולי איזה סבתא שהייתה... ריינה אני רן אתה. לוי. כן. אז סבתא שלך, אני זוכרת, אקשוטי, שהייתה בעד השכנה שלנו ממשפחת חלבה. היו אספניולי ביחד. כל הספנילים היו מדברים ביחד, אני יודע, כן. כן. הייתם אספניול, סבתא, לא אני. האמא, לא אני. כן, אני זוכרת, הייתה... האמא שלי הייתה מדברת ספניולית, אני לא. כן, אמא שלך פורטוניה, אני זוכרת את אמא שלה, שהייתה בעד השכנה שלנו. אלגרה, קראו לה. היא נפטרה בישראל. עלתה לארץ ונפטרה פה. והבעל שלה... אדי כהן, הוא עזב את ביירות ב-91. מדהים. وين تعلمت؟ بريلان تعلمت هون ورا مشيت من بيروت وتعلمت هون وصرت بالبوليتيك. لا بتحكي Le juif errant en Eretz Israël, HaKodesh, Eretz Halav Udvash, un pays qui ruisselle de lait et du miel. Et dans notre cœur reste encore le souvenir du شوقي من بيت بطل وأبوي هون فرج شوقي بطل وأمي كمان أمي من هنغاريا بس قلبي في لبنان הלב שלה בלבנון. زوروني كل سنة مرة
זה האזור של בית מלון השרון. איזה יום אחד תגיע לחולון. יש שם כנס. יש שם מאות... מה שאנחנו רואים בתמונה, לטיפה בלילה בצד ימין. What is the name of Taubi? Ibrahim. Ibrahim Taubi בצד שמאל. And your father? Your father? Yeah, Edmond. Edmond. Taubi. התמונה הזאת היא כנראה בשנת 1929.
כן. הייתי בגובה הזה, ואני רואה שטיחים. על הבית של תטא. אני לא זוכר שטיחים. אני זוכר את המרפסת, אני במלחמת בלבנון, הגעתי לבית, ניסיתי להיכנס, ואף אחד מהצבא לא רצה, פחדו, שאולי יעקרו אותי או משהו, אף אחד לא רצה ללוות אותי. מודיעין. ורציתי להיכנס, לא נתנו. באיזה שנה? 82 זה היה, במלחמה. במלחמה הייתי שמה. אין לו מזל גדול להגיע לשם בזמן... אני יודעת מה שקרה, שאני יצאתי בלבנון בשנת 77, עשיתי שנה בברזיל וחזרתי לבאתי לארץ, התחתנתי פה, ובאלי יצא למלחמה בלבנון. מה בא לך עשה? יצא למלחמה בלבנון. כן. אני יצאתי והוא... טוב, עדיף לא להיות שם, אבל לי המלחמה הייתה אירוע גדול. אני חושבת שבסביבות שסגרת את המעגל. כן. בסביבות מתי סבתא הגיעה לארץ? תטא ב-74. כן. ב-4? בערב. ובואי נלמה? כן. היא הגיעה ב-74, הם כל כך עברו את לבנון, הם חזרו לביירות ב-74, כן. סבא שלי לבד, למה? הוא רצה להציל את הרכוש ואולי למכור אותו וכאלה. כמובן שהוא לא הצליח שום דבר, התחילו לראות עליו ברחוב, הוא היה כבר כמעט בן 80, ואז הוא... אני זוכר, ואז הוא התחיל לרוץ, כי לא היה לו ברירה, לקח איזה מונית לשדה תעופה, חזר לארץ וכל הזמן דיבר על הרכוש שהוא הציל. שאין חיזבאללה זה לא כל כך... כן. הם אהבו את ביירות מאוד. עכשיו, המזל... לא שם, כן. מה היו שם?